ברוכים הבאים לספרס ישראל, אני רפי בן דוד, איתי חנן שטיין שמצטרף אליי בצהריים בצוה... מוקדמים אפשר לקרוא לזה. כן, לא שעה, לא שעה... איך... מעניינת. כן, אני לא יודע איך זה ישפיע על האנרגיות שלנו, מה שבטוח עברו יומיים מאז ההפסד האחרון שלנו, שכבר זה נכנס לזה שהיא רשימה של הפסדים שאתה כבר לא יודע איפה זה התחיל ואיפה זה נגמר. כן, אז השעה מייצגת. זאת שעה שידועה כלא מוצלחת לטוט עינם, אז אנחנו מצטרפים לחוויה. זה כמו יום שישי בעשר בערב, בלונדון סטדיום. אתה יודע שזה לא ייגמר טוב. כן, כן. אז כן, אנחנו מקליטים יומיים אחרי הפסד לליברפול, שהגיע שלושה ימים, כמה זמן זה היה אחרי הפסד לצ'לסי, ושהוא הגיע אחרי כמה ימים אחרי הפסד לארסנל. רצף. קשוח, מבאס, קשה למצוא פה איזושהי נקודה חיובית. יש לך איזושהי נקודה חיובית לתקופה הזאת? אולי חוץ מזה שהיא נגמרת עוד מעט? וואו, אה, כן, זה דבר ראשון. עכשיו, כאילו, אני מנסה לחשוב, נקודה חיובית יכולה להיות גם שלילית. כי יש את ה... אפשר לחשוב, טוב, אחרי מה שעברנו, אולי אני יותר גרוע מזה. ואולי מפה יש רק לעלות, אבל בעצם יש לנו סיטי שאנחנו לא רוצים להשתפר נגד סיטי, אנחנו צריכים להיראות ממש שייט נגדם. כן. אלא אם כן ארסנל תפשל בעצמה, מה שלא נראה כרגע. אולי מול <אף>... יונייטד, אחרי אתמול שחטפו מ... <אף> מקריסנטלס. <וואו. laughs> לא, תבין, אם זה היה אנחנו, אז ברור שהיינו נראים חרא נגד יונייטד. אתה מבין? יונתיד כן. הייתה באה, וכמו שליברפול, גם ליברפול הגיע אלינו אחרי רצף רע, וצ'לסי תמיד נראית רע עונה, כן. וסיפקנו להם אחלה תוכנית שיקומית. אם יש משהו טוב שאפשר להסתכל עליו? זאת שאלה טובה. אני חושב, א', אם אנחנו פשוט נבוא ונסתכל על כל הקבוצה, ונגיד שכולם נראו חרא, ולאור הבסיס הזה נסתכל על נקודות מסוימות, אולי. אני חושב שכן נוכל להסתכל, ו... אולי למצוא חלקים מסוימים שאפשר להגיד אוקיי אולי זה קצת מזכיר מה שראינו בתחילת העונה אולי זה קצת נותן תקווה על ההמשך וגם זה אני שם עם סימן שאלה אה, אבל אני חושב שהדבר היחיד שגם הוא בסימן שאלה בגלל שמי שעשה את כל הדיבורים עד עכשיו שזה אנג' אה, הוא לא אנחנו יודעים שהוא לא בשליטה על העניין הזה וזה כל הנושא של ריבילד uh, או פיינפיל פיינפול ריבילד שזה משהו שיש הרבה הרבה דיבורים, זה הכניס את, ראיתי שפרבריציה רומנו נכנס לזה שכר חרה סביב הדבר הזה, ומתחיל לפרסם הרבה. אבל אנחנו יודעים שבסוף דניאל לוי הוא מי שמחזיק במפתחות. אז אולי אפשר לדון בדבר הזה, עד כמה יש חיבור בין מה שאנג' אומר למה שדניאל לוי יירתם לעשות, אבל... זה הדבר היחיד כרגע <אח> שמצליח לחשוב עליו כחיובי. <אח> <אח> אם אני אלך על משהו חיובי... זה... נראה שאנג' מאבד את זה קצת. זה הדבר היחידי שאני יכול להגיד חיובי. אנג' עד עכשיו היה הבן אדם השקול הזה, המצחיק, ה... זה שכשמדבר במסיבת עיתונאים מוריד את הראש, או <אח> כזה שם יד על הפנים, משהו כזה שאתה לא מצליח ל... לא מביע רגשות יותר מדי. אבל המשחק נגד צ'לסי, יוצאים ממנו רגשות ש... רגשות שאנחנו חווים, כאילו, נתעצבן, כאילו, ממש, אתה רואה אותו מתעצבן על השחקנים, במיוחד לדעתי זה היה אלביסומה ושר, אה, בקישור שהלכו אחורה ולא קדימה. וגם במשחק נגד ליברפול ראית את זה, וזה... אולי איזשהו כאילו... משהו בפאסון קצת נשבר, ואולי זה משהו שהוא... כאילו, שאלו אותנו, אני חושב ש... כמו שאמרתי, מקליטים כאילו באמצע... בצהריים כזה, אז עוד מקבלים שאלות, אבל שנייה, אני אלך לזה. שאלו אותנו מהטוויטר, טרקן, האם <אז> מה עושים עם מאמן שלא לומד? אז אולי הוא כן לומד. אולי חלק, מה... אני בטוח שהוא לומד, בואו נתחיל מזה. <אז> <אז> בטוח שהוא לומד, כאילו, אני כבר אמרתי זה כמה פעמים פה. כל קבוצה שאנג' מגיע, עונה ראשונה, עונה מאוד בעייתית, לפעמים זה נגמר טוב. כמו עם סלטיק, בסופו של דבר זה ליגה סקוטית ואת הקבוצה הכי טובה שם בפאו, אז זה קצת יותר קל מאשר בליגה האנגלית. ועונה שנייה, תמיד יש את הקפיצה. אז הוא כן לומד, והקבוצה גם לומדת אותו, זה משהו דו צדדי. זה דו סיטרי, סליחה. זה יכול להיות. טוב, תמשיך, אבל... לא, תמשיך אתה, אני יכול... אני חושב על זה שכמו שאמרת, אני לא, אני לא חזק, אני יודע שאתה עשית קצת מחקר על אנג' ועל ההיסטוריה שלו, אני לא חזק בזה, אבל כמו שאמרת, סלטיק זה להיכנס לקבוצה חזקה. <חזק> היא הקבוצה החזקה בליגה, יש לה קבוצה אחת שפלוס מינוס זאתי שמתחרה איתה, סטייל ריאל מדריד ברצלונה, שאולי פעם יש איזה אתלטיקו כזאת שנכנסת. אנחנו לא הסלטיק של הפרמייר ליד. ואני חושב שאפרופו עקומת הלמידה... האמת זה מעניין, מה אנחנו של הליגה הסקוטית? איזה דנדי أو... יונייטד כזה, <laughs> או <הוא, laughs> <עם> ברניאן. <laughs> uh, לגמרי, אבל אני, אני חושב שפה יש עניין שאין צריך לעבור איזושהי טבילת אש בלהבין מה זה טוטן. כן. ואני חושב שזה הרבה יותר מרק, uh, זה קשור לזה, אבל זה לא רק לבוא עם גישה חדשנית. וכזאת הזויה, וכמו שיואב כל הזמן כותב בקבוצה, הפער בין הגישה שלו מוריניו נונו שהיה לנו לפני זה, שזה הכל נכון, אבל אני חושב שיש משהו מנטלי שאנג' לא חווה איתנו. משהו שאנחנו חווים אותו שוב ושוב חווינו את זה לקראת הסוף עם פוצ'טינו וחווינו את זה משם והלאה וגם לפני, כאילו, מה שאנחנו קוראים לו ספרזי אני חושב שזה קצת העניין, ואני חושב שיש משהו, אולי אפרופו מה שאתה אומר על הזה החיובי, אולי צריך קצת לעשות את הטבילת אש הזאת בשביל להכין את העונה הבאה ואת הרכש ואת העבודה המנטלית לעונה הבאה, שכדי שזה יבוא טוב צריך קצת לחוות את השיט הזה. קצת הדבר הזה שקונטי התפוצץ עליו במסיבת עיתונאים I'm not used to this situation. <laughs> uh, אז אני חושב שזה קצת זה. יש איזה משהו שאנחנו לצערי רגילים אליו. להגיע לסוף עונה, במין אדישות כזאת. Um, לא יודע, אני יכול להגיד על עצמי, אני כאילו המשחק הבא, אני לא, אני לא כל כך שם. אני לא, לא שם כמו שלא יודע, שבועיים הייתי באטרף לפני הארסנל. כן. Uh, ואז אני טועה, אם הלמידה של אנג' זה גם בהיבט הזה, שהוא צריך קצת להבין עם מה אנחנו מתמודדים. תראה, בסוף המשחק ראו אותו מסמן לקהל, כמו משהו ראש, לב, אתם, לא יודע. זה אנשים, אנשים גדולים ממני, כמו אלון פרס, שהוא מומחה לשפת גוף ודברים כאלה, ניסו לפרש את זה. יש מצב שהוא חוטף שבץ, אני לא יודע כאילו מה, מה זה הסימונים <laughs> האלה, אני באמת שלא <laughs> לא מצליח להבין, אבל הפירוש אומרים, אני יודע, אני קשה, אני מבין אתכם, יהיה בסדר. ו, uh, Trust the Process, כמו שאומרים. אגב, Trust the Process, אני אלך פה ל-NBA, זה לא עובד טוב. Trust the Process, זה לא עובד טוב. Uh, מי שעוקב, פילדלפיה, זה לא מי שהמציאו את זה, זה לא... לא הייתי בונה לתיאוריה כזאת. צריך להיות משהו קצת יותר... לא לחכות שמונה שנים עד שיהיה משהו טוב. צריכים להיות אוקלאומה. עוד פעם, מי שעוקב אחרי NBA או מנסותה. יודע על מה אני מדבר. אבל uh, זה לא הנקודה. Uh, יש, כן, כמו שאתה אומר, יש משהו שכאילו צריך uh, לקרות uh, גם אצל אנג' וגם בחיבור עם השחקנים כנראה. אנחנו כל פעם אומרים, גם שואלים אותנו, uh, רגע, אני אלך עוד פעם לשאלה, כמו שאמרתי, של uh, ירין, ירין כהן. Uh, למה לדעתכם מאמן שנמצא ברצף של 34 מתוך 75 וכל משחק נראה רם הקודם, יצליח בעונה הבאה לעשות עונה מוצלחת יותר ולא להידרדר עוד. Mm. אז זה גם אותו מאמן שעשה את העשרה משחקים הראשונים בעונה הזאתי. כאילו יש את ה... כל אלה שאומרים את האנג' אאוט, שהאנג' לא הבן אדם המתאים, חסרי סבלנות. אגב, אני... לא רוצה להכליל פה ולצאת בומר ולצאת זקן או לא יודע מה. יש לי תחושה שמי שאומר את הדברים האלה שאין שצריך ללכת, זה אנשים בגיל מסוים, באיזה mm -hmm. שנתון מסוים. מי שחו... עוד פעם, אני אצא זקן, כאילו, למרות שאני אוהד טוטנה מאזור האלפיים. אבל מי שחווה את הדברים האלה, מי שחווה את חואנדה רמוס, מי שחווה את טים שרווד, וילש בואש, אני אפילו לא מדבר על מה שהזכרת קודם, קונטה ומוריניו ונונו. מי שחווה אותם יודע כאילו מה יכול להיות. מה שקורה עכשיו זה לא מה שהיה פעם. עם... כן, רק כדי לסבר את האוזן, עם חואן דה רמוס היינו מתחת לקו האדום תקופה. כן. כאילו <אח> רק כדי, כדי להבין את השייט שכאילו עברנו. כן, אפילו שהוא לקח, או האחרון שלקח תואר אצלנו, שזה גם כן. uh, מצחיק. <laughs> אבל uh, כאילו, יש... יש דברים הרבה יותר גרועים ממה שראינו כרגע. וכאילו שאתה, מה שאמרת שזה הספרזי הזה, משהו שאנחנו, שהקהל, מה שאנג' לא מבין עדיין, אנחנו חווינו הרבה מאוד דברים קשים יותר, יותר גרועים, ויש לנו איזושהי ראייה אחרת, ואני מאמין שכאילו אנשים מסוימים רואים את זה בצורה שונה, מי שכנראה לא חבל. Yeah. למרות לא, שאני בטוח שיש כאלה שראו יותר ממני ויותר ממך, חנן, ועדיין בדעה, בדעה שצריך, כאילו שאנג' לא הבן לא אדם המתאים. אני יכול לקבל את זה, אני לא מסכים עם זה. כאילו, מה עכשיו אתה מעיף את אנג'? התחלת איזשהו לה, תהליך, שהבאת שחקנים שמתאימים לאנג' או מתאימים לסגנון משחק מסוים, ומה עכשיו אתה תזרוק אותו, ותתחיל עוד הפעם. ואתה עוד פעם נתקע עם שחקנים שהם לא מתאימים לכאן, ולא מתאימים לכאן, ולא... איזה מאמן? מה, אני שומע שהם רוצים את לוציו סימיוני. Mm -hmm. סימיון זה השחקן, המאמן שיכול להסתדר עם, לא יודע, ג'יימס מדיסון, עם, לא יודע, אולי רישרלסון יכול להתאים לו, לא, אני לא יודע. סימיון בישום... זה, זה גם לחיות בסרט, הסגנון, לא הוא ספציפית, בדיוק. זה לחיות בסרט, כמו שקצת חיינו בסרט עם קונטה ועם מוריניו, נכון. שהרי יש את כל הסיפור, ודיברנו על זה הרבה בתקופות האלה, של המאמנים האלה, על היתרון המשמעותי שיש בשער נקי. יותר מאשר להבקיע הרבה פעמים. כן. אבל אני חושב שלמדנו עם המאמנים האלה המאוד מאוד מאוד אוריינטד הגנה, שלא כל כך ב-DNA שלנו, כנראה שהיא צריכה לקרות משהו דרסטי כדי שנגיע למצב שזה עובד, ואני חושב שהראיה היא, אני חושב שאם נשאל את רוב האנשים, גם אלה שאומרים אנג' אאוט, על רביעיית ההגנה האידיאלית שלנו, אוקיי? בפריים שלהם, פורו, אה, אה, רומרו, מיקי והודוגי. אני לא חושב שמישהו מהם יבוא ויגיד כן צריך להחליף אחד מהם ברמת הדחוף, כמו שדיברנו על סנצ'ז, על דייר, כל מיני קירי קאשים שהיו פאזיו וכאלה. <laughs> מבינים שיש, אני חושב שזה מראה שזה משהו שהוא לא רק באנשים, בפרסונות, כמו גם אה, באמת במנטליות, ב-DNA, בלהביא איזשהו שינוי, מה גם שבאמת, כאילו, לספוג שערים זה לא רק על ההגנה, זה אפילו על ההתקפה במידה מסוימת. אבל <laughs> אני חושב ש... זה קצת, כן, זאת הסתכלות שהיא קצת באמת כאילו צרה. כי אנחנו בסוף, כמו שאתה אומר, אפשר להסתכל על זה, אפשר להסתכל על העונה ולהתחיל להסתכל עליה מהסוף שלה, ואפשר להתחיל להסתכל על מההתחלה שלה. Yeah. ולראות שהיו משחקים שלקחנו אותם, שדרסנו, שגם אם זה היה מעט, וגם אם זה רק עשרה משחקים ראשונים, שזה דרך רבע ליגה, גם זה אפשר להסתכל אם זה הרבה או קצת, כן? אבל גם מעבר לזה, אני אפילו רוצה להתייחס למשחקים האלה. ראינו שם ניצוצות שברור שאותם שחקנים, מן הסתם אפשר להוציא מהם את אותו דבר. בדיוק. Uh, בטח אם אתה מביא חיזוק, בטח אם אתה מביא יותר עומק משמעותי לספסל, uh, ולא רק עומק לספסל כמו שחקנים שאתה רואה שחסרים לנו. Uh, דיברנו הרבה על שחקנים שיכולים באחד על אחד לעבור שחקנים, ולא רק לשרוף שטח ולמצוא אותם uh, על המהירות. Uh, זה דבר אחד, אבל אני חושב שהיו גם משחקים, שממש כאילו זה היה כמו המשחקים האלה של הסאנדיי ליג של mm. מלחמה בבוץ והוצאנו תוצאות גם במשחקים כאלה. Huh? זה דבר אחד. דבר נוסף שבא לי כאילו קצת להגיד זה אנחנו עוד כל פעם מביאים את הדוגמה הזאת ואני חושב שזו דוגמה פשוט מדויקת למרות שזה מבאס אותי להזכיר את האפס הזה פה את ארטטה. Okay. הבן אדם כמה צחקנו על ארסנל וכמה ירדנו עליהם, ובצדק, כן, לאורך השנים, גם כי זה כיף. אבל סיימנו מעליהם בליגה, והם כאילו הראו כדורגל יפה, ופתאום נפלו בכל מיני משחקים שעל פניו הם היו אמורים לקחת, ואיכשהו כל פעם עברנו אותם וכל מיני כאלה. אבל בסוף הבן אדם קיבל אמון, קיבל כסף, קיבל גם את היכולת להעיף שחקנים ותיקים שהוא לא <אז> רצה אותם יותר. ואנחנו רואים את התוצאות. עכשיו, אנחנו לא ארסנל, אנחנו לרוב לא מבזבזים אה, ברכש כמו שהם מבזבזים, אה, אבל אם ניקח את האסנס של הדברים, יש לנו פה מאמן שבא עם שיטה, עם שיטה ברורה, עם פילוסופיה, שכולנו ללא יוצא מהקן, אני חושב שאפשר בזה כן להכליל, כולם נהנו לראות את תחילת העונה שלנו ואת הפרי-סיזם גם. גם במשחקים בפרי שכזה לא הלך בתוצאות, אבל הלך בדרך. <ש> ואני חושב שיש איזשהו עניין שצריך לנשום עמוק, יחד עם להיות מבואס, ויש הרבה על מה להיות מבואס על המשחקים האחרונים. ראינו חרא, ראינו פשוט חרא, כן. שגם בתקופת נונו היינו מתאכזבים אה, מתסוגות כאלה, אבל יש איזה באמת עניין של trust the process, תנו לבן אדם זמן להכניס את השיטה שלו, תנו לבן אדם זמן, בתקווה גם כסף, להביא את השחקנים שהוא, שהוא רוצה. ואני אגיד יותר מזה, אני חושב שכאילו, אנחנו גם הרבה בקבוצה, זה, זה הרבה עולה. אני חושב שגם עונה הבאה צריכה להיות סוג של עונת חסד. ברור שאני רוצה לראות יותר ויותר טוב, אבל בא לי להגיד כאילו, בואו ניתן לו פרק זמן משמעותי, לא רק שנתיים. תראה, אני מסכים שצריך לתת לו את הזמן, אבל אם עכשיו אתה מסיים את העונה כמו שאתה מסיים, ולא משנה אם אפילו ננצח את מה uh, נשאר ברני שפילד, חס וחלילה את סיטי. Uh, אתה צריך לראות פתיחת עונה כאילו דף חלק, פתיחת עונה אתה, בוא נגיד שאתה מצפה לפתיחת עונה, פחות אני, כמה שיותר דומה לפתיחת עונה הזאתי, גם אני חושב שאמרתי את זה בפרק עם uh, פרק עם האור, שניסינו להסתכל על התמונה הרחבה יותר, mm -hmm. uh, שאתה מצפה לפרק זמן יותר ארוך של יכולת טובה. יכול להיות שזה לא יספיק ל... לרוץ בצמרת עד, ה... עד המחזורים האחרונים, אבל אני מצפה יותר מעשרה משחקים שאנחנו נראה טוב, ואם יהיו את הפציעות האלה, אז שהגיבוי שהוא יקבל בקיץ יהיה מספיק, כדי שזה לא יהיה הדרופ-אוף הזה. כי גם נראינו טוב, אחרי הפציעות נראינו טוב, חוץ ממשחק נגד וולפס. היו שני משחקי בית, או היה וסטאם, היה אסטון וילה. שהיו מחציות ראשונות שהיו ברמה שלא ראינו הרבה זמן. וזה היה עם, okay. עם רויאל ועם דייוויס no כבלמים. So. כן, כאילו, מה... ואנשים כאילו, אוקיי, אז עשרה משחקים. זה לא רק עשרה משחקים, סבבה, אז היו הפסדים. זה היה תקופת זמן יותר ארוכה. וגם בתוך השיט הזה שיש עכשיו, לא ארבעה משחקים האחרונים, אבל לפני כן, היה לך את ברייטון. ברייטון בבית היה אחד המשחקים... היותר קשים שהיה לך העונה הזאתי, והיותר טובים שהיו בליגה השנה לדעתי, זה היה פשוט משחק מול שתי קבוצות שאחת מול השנייה, זה מראה, ואומנם זה הלך קשה, כי זו פשוט קבוצה שהייתה טובה. נכון שברייטון כאילו, גם כן די דומה לסגנון שלנו, שניצחונות לצד הפסדים מביכים וכאלה, אבל זה היה משחק מאוד קשה, וראית שאתה יכול לשחק גם בתקופה הלא טובה שלך, ידעת להביא את זה, וידעת להביא שם אופי, ו... גם היית, uh, ו... לא דוחה, היה את ברנדפורד ולא זוכר היה לו איזשהו משחק עם הדקה, בדקה ה-90. כאילו, הבאת אופי, הבאת הרבה דברים גם בתקופה הפחות טובה. אז, כן. Okay. Uh, צר... לא יודע, כאילו, הר... כמו שאתה אומר, זה איזושהי ראייה צרה לדעתי. כן, okay, אבל, אבל בוא רגע נדבר על האופי גם. אני חושב, זה, זה, זה באמת עניין, כי גם בחלק מהמשחקים האחרונים ראינו אופי בפרקי זמן מסוימים של המשחק. רגע נחזור למה שאמרתי בהתחלה, אם אנחנו רגע יוצאים מנקודת הנחה שכולם היו חרא, אז יהיה אפשר רגע להסתכל גם על נקודות ספציפיות בזמן. לדוגמה okay. אני אגיד, ניוקאסל וצ'לסי היה חרא. חד משמעית okay. מבחינתי, כל ה-90 דקות לא ראינו משהו שאפילו מתקרב לקצת קאמבק uh, או מלחמה או אופי. ניוקאסל ניו היא... עוד בהתחלה, היה חסית עוד איכשהו בסדר. הדקות הראשונות, כן, או, עד אה, שספגנו. השאר השכיח את זה, נגיד כן. ככה. אני אפילו לא, לא יכול מה... לזכור מי היה שם בסדר. נדעתי על איזשהו מצב של גול אפילו. נראה לי ורנר הכתיר משהו, כאילו, אתה אומר... כן, לא כן, כן. היה, היה משהו של ורנר, אני חושב, אבל אני גם חושב שהדרך שבה ספגנו נגד קאסל, הייתה מביכה. אין פשוט ספק. פשוט פתחו אותנו בקלות מדי. נגיד, בצ'לסי היית עוד איכשהו יכול להגיד על לא יודע מה... הגול שם של ג'קסון היה סוג של נאחס כזה מבאס ומצבים נייחים וכאלה. נו כסף, זה היה פשוט התפרקות אה, טקטית. Yeah. אבל אני חושב שאם נסתכל על ארסנל וליברפול, היו את הרגעי מיני קאמבקים האלה. ומה שהיה שם, אני חושב, זה סוג של אופי, אמנם אופי, אתה יודע, ברמה של... אה, כשהבן שלי בן שבע, מנסה לעשות קאמבק מול אח שלו הגדול בן עשר, שגדול, שטוב ממנו בכמה רמות. אבל אתה אומר, וואלה, הוא לא מוותר, הוא נלחם, בהתחלה היה לו קשה ולא היה לו על פתאום הוא זה. אבל עדיין זה, זה לא מתאים למה שאנחנו רוצים לראות בפועל. אני אומר, יש התחלה של משהו מאוד ינקותי כזה, אבל ראינו מצד שני גם את החוסר בתכלס. Okay. היו מצבים נגד ארסנל ומול ליברפול, שכאילו מגיעים לשליש האחרון, ואתה אומר כאילו, לא מחפש איזה משהו, וואו, תן לי קרוס, זהו. וזה לא קיים, ואני חושב שג'ונסון, שוב, אני קצת נותן לו, אני קצת מפרגן לו מפאת גילו וחוסר הניסיון שלו, אבל היו במשחק האחרון כמה רגעים שלו, שכאילו, פלטות כזה של השכונה. כדורים שמתפספסים ופינישים כאלה, ו... ואז אני אומר, סבבה שהבאנו אופי, אבל, אבל בלי שיניים. קשה לי לקרוא, להיות, לקבל את העניין של האופי, כי כמו אמרת, עם הבן שבע שלך, אז איז יותר מרגיש כאילו, כשאני משחק נגד הבן שבע שלי, ואני מוביל עליו יותר מדי, וכדי שלא אתבאס, אז אני נותן לו, ואז mm. הוא מצמצם, אבל לא באמת מצליח לחזור מזה. אז ככה זה הרגיש, כאילו ארסנל אה, מובילים 3-0 במחצית, ואוקיי, אז אתה עושה קולות של אה, קאמבק, יכול להיות שעוד היה ארסנל וארטה את אה, שיל, מפחד, אבל לא יודע, זה לא הרגיש לי כאילו אנחנו הולכים לחזור מזה באמת ולהשוות שם. אותו דבר נגיד ליברפול. טוב, בפיגור 4-0, אז נכון זה היה 4-0? לא זוכר. יותר מודי ספיגות. אז אתה חוזר uh, ל-4-2, והנה פתאום uh, רישרלסון מפקיע, ורישרלסון מפקיע גם uh, נותן, נכנס טוב כמחליף נגד ארסנל, uh, uh, והנה רישרלסון זה השחקן שצריך לפתוח, והוא, יש לו את האופי הנכון, אבל כשזה משחק נגד צ'לסי שהוא פותח בו, הוא נראה כמו, כמו רישרלסון שאנחנו מכירים, שיט לגמרי, ואיפה האופי והיכולת שלו לשנות את המשחק שם? יש הרבה נקודות... עודד טוטנאם, זה כאילו, זה, זה זן מיוחד, אני בטוח שכל מועדון אחר זה כאילו יגיד אותו, יגיד את אותו הדבר. אבל לא צריך הרבה כדי להגיד, הנה, זה מה שיעזור לנו. סקיפ, uh, נכנס כמגן שמאלי, נגד, uh, נגד ליברפול, הביא כמה מהלכים 아, טובים. נקודת אור, מצאנו. כן, נקודת אור, כי זה מסנוורת. <laughs> אז הנה עכשיו, אוהבים מהלכים טובים. הוא היה, הוא התחיל את המהלך של השער של uh, סון. אז הנה, זה יכול להיות המגן השמאלי, לאן לפתוח לא עם uh, רויאל, שזה בלי קשר, אף אחד לא צריך לפתוח עם רויאל. רויאל לא צריך לדרוך במגרש באנגליה. אבל לא סקיפ הוא מי שיציל את הקבוצה הזאת, ולא סקיפ הוא מי שצריך להיות המגן השמאלי, וזה לא פתרון. לא צריך להיות אובר-ריאקטינג לכל כיוון. זה משהו שאוהדי טוטנעם, ויכול וכנ... להיות שגם אני, חותם בזה. וצריך לקחת גם בפרופורציות, אתה יודע, כל דבר. אני מנסה לי, אני, אני, אני כן כאילו מגן מאוד על אנג' אבל כן בא לי להיכנס בו על המשחקים האלה. כי מה שראה אנחנו חווים בחודש האחרון זה זוועה, ממש זוועה. Okay. וזה כאילו אני מתווכח עם, אנש, עם אנשים ומגן על אנג' ווואלה לא כל כך בא לי לעשות את זה כי בא לי להיכנס בו אבל אני יש לי הרבה מאוד ביקורת עליו. מה שאנחנו אומרים. לא, אבל אני חושב, שזה, או... אני חושב שזה בסדר. לא, אבל אני מתווכח עם אנשים שאומרים שהוא צריך ללכת. אני כן. לא חושב שהוא צריך ללכת. כן. כאילו, לא, אבל אני חושב מכו... שיש איזה, איזה משהו בלהכניס אה, שיח שהוא גם... אה, אה, אני, חושב, אני חושב את זה, אגב, בכל דבר. כן. אגב, אני אעצור רגע אותך. Mm. אם יש פה מישהו שרוצה לנהל איתי שיחה או מישהו נוסף פה, או... למה אין שצריך ללכת, תכתבו לי. נעלה אתכם, נעשה או... כל עוד יש לכם או... איכות טובה, בואו נעשה איזה דיבייט. מה יש לנו? לדבר על ברנלי או שפילד או סיטי, אז בואו נדבר על זה. יאללה, אז תכתבו על זה, יאללה, יאללה, את רב, יאללה. אתם שחות יודעים שחות איפה לעשות. הגיע הזמן. <laughs> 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 תראה, אני, אני חושב שבאופן כללי בחיים גם, כן? לא רק בכדורגל, יש איזה משהו, איך אה, נאמר? כיף יותר בריא, יותר, בריא יותר, שלב יותר בנפש, כשאנחנו יודעים לתת ביקורת ולהגיד מה שמפריע לנו וכולי, ולעשות את זה בצורה... וגם לעשות את זה בצורה שהיא טובה ולא... גם מכבדת, אבל גם לא תמיד להיות בדרמות, להיות בקיצון. להיות ברגע אחד שרישר ליסון הוא המושיע שלנו לצורך העניין, ורגע אחד הוא לא צריך לראות דשא יותר אצלנו בחיים, שילך לליגה סעודית או משהו. ואני רואה הכללי אני מניח שהיינו מדינה קצת יותר שלווה ויפה וכולי, אם היינו יודעים לעשות את הדברים האלה, וווטאבר, גם כבני אדם, כבני זוג והכול. ואני חושב שפה זה באמת מייצר משהו נורא קשה. אני רגע מזדהה איתך, כי יש איזה משהו שבא לך להתעצבן, ובא לך להגיד, אין, ש, כאילו, מה הסרט שלך, מה הסיפור שלך, כאילו, למה אנחנו צריכים להיזכר שאנחנו שחקני כדורגל, רק כשאנחנו בפיגור של מינוס שלוש או מינוס ארבע? שזה כן. מה שקורה לצערי בינתיים. כן. למה אי אפשר להיות עם האטרף הזה? למה רישרליסון לא יכול לעלות בדקה אפס? טוב, רישרליסון זה מסוכן, כי זה יכול להיות איזה אדום בטעות, אבל... למה הוא לא יכול להיות בדקה אפס ולעשות את מה שהוא עשה נגד ליברפול? הוא, תקשיב, הוא שיחק כדורגל טוב, עזוב את האטרף ואת השיטהאוזר שהוא יודע להיות. הוא שיחק כדורגל טוב, הוא לא נתקע בנבדלים כמו שהוא בדרך כלל עושה. אבל הוא היה מה זה כל מהלך שלו שם, היו צריכים להוציא את הבדידים ולמדוד שם את הקווים, <laughs> זה היה ממש על, ה... על הסמטימטר כל פעם. כן, אבל אני חושב שכאילו, גם אם הסתכלת לפני עבר, זה היה נראה שהוא מנסה. הוא כן. מסתכל, מה שבדרך כלל הוא קצת, הוא במקבילה של, הוא עושה בהתקפה את מה שאמרסון רויאל עושה בשמירה בהגנה, <laughs> הוא לא מסתכל. <laughs> וואו, העיבוד הזה של סאלח, זה היה... כן. זה היה לי קשה, זה היה לי פשוט קשה בלייב גם לפני הגול, ראית שהוא לא מסתכל וידעת שהגול יגיע. <laughs> <laughs> כאילו, היה שאת... דרוך, אני אבל... חושב דרוך אני חושב שצעקתי לך. שם בבית, כאילו... <laughs> <laughs> הוא בורח, הוא <laughs> בורח. לא, ואתה מבין גם, והכל היה כל כך שקוף. כי זה היה כל כך ברור שהם ישחקו על האגף הזה, ויש לך שם את אחד הווינגרים הטובים בעולם. ו, ו, אבל אני רגע חוזר לעניין שלנו. אני חושב שזה מאוד קשה להגן, כאילו להיות בתוך המקום הזה, כשאתה רוצה להגן על אג' אז אתה מגן על אנג', אבל אתה רוצה לתת עליו ביקורת, ואז זה קשה לך. כי גם אנחנו נשאבים לזה, כי אנחנו רוצים גם להיכנס בו, אבל גם בעצם להגיד שאנחנו תומכים בו, ובינתיים נותנים לו את, ה, את המפתחות וסומכים עליו. ואני חושב שזאת מציאות קשה להיות בה אוהד כי... בניגוד לבדרך כלל שזה... בניגוד לבדרך כלל כן, <laughs> בגלל שבאנו, אני חושב שהרכבת הרים בעונה הזאת היא הרבה יותר קשה ממה שנגיד הייתה בעונה הקודמת, או בעונה של, בעונות של מוריניו. כי בעונות האלה היינו באיזה חצי, כאילו גם אם היה לנו קצת ציפיות בתחילת העונה, אז התבדינו, והתבדינו בצורות שלא הפתיעו אותנו. גם אם התבאסנו מאוד, זה לא היה משהו שבהכרח מפתיע כל כך. Mm -hmm. וזה שקונט הגיע לראיון המפורסם שלו והתפוצץ שם, הוא לא אמר איזה איזשהם דברים שאולי לא הסכמנו עם הדרך, אבל לא הוא אמר איזה איזשהם דברים שהפתיעו אותנו על הקבוצה או משהו שהיה חדש. Mm -hmm. פה אני חושב שהייתה רכבת הרים הרבה יותר גדולה, כי נכנסנו, סיימנו את העונה הקודמת עם אפס ציפיות. נכנסנו לעונה הזאת עם אפס ציפיות ורק דיברנו. על מאמן שהוא לא ברור ולא מוכח, שחקני רכש שהוא מביא שהם לא ברורים ולא מוכחים, סטייל ויקריו, מנור, אפשר להמשיך את הרשימה הזאת. Okay. ביסומה שפתאום קיבל מפתחות ולא היו okay. בטוחים לגביו. או דוגי, ואן דה ואן. כן, כן, הכל פה התחיל okay, כאילו, כאילו... צריך לזכור את זה, שאף אחד לא חשב שוואן דה ואן יהיה אחד הבלמים הטובים באנגליה. או אפילו הוא אפילו לא, לא היה האופציה הראשונה. הוא פותח את הראשון, והבאנו אותו מתי? יומיים, שלוש לפני כן? סוף חלון ההעברות? כן, כן. כן, כן. אה, איבדנו את קיין, כאילו הייתה רכבת ערים רגשית ו... אה, טקטית, זה נקודה לא שאנשים, איזה... כאילו, לא זוכר, לא יודע, מה הקטע? פאקינג ארי קיין, החלוץ הכי טוב בעולם, אתה מאבד אותו, אה, אוקיי, הכל בסדר, למה אנש לא מצליח להתמודד עם זה? תגידו לי, איזה מאמן היה מצליח להתמודד ולאבד את החלוץ שלו יום לפני פתיחת העונה? כן? Okay. מה, כאילו, מה נסגר? מה, מה אתם חושבים? כאילו, זה, זה הקבוצה הזאת הייתה בנויה על קיין. הוא, הוא התחיל את העונה, בקדם עונה, עם קיין. הוא לא היה מוכן לזה. יכול להיות שהוא ידע שזה הולך לקרות, הוא, אבל זה לא היה סגור. הרי זה קרה יום לפני פתיחת העונה. <אז> אבל משחקי ההכנה... גם השחקנים ש... גם, נגיד, שאתה מביא את מדיסון, זה היה להביא אותו לא כדי להיות תחליף, הוא לא תחליף לקיין, הוא שחקן שאמור לתת לקיין עוד אופציות, עוד מצבים, לשחרר את קיין מהאחריות של להיות בשמונה ובעשר. ו, ואני חושב שבאמת אנשים לא מבינים גם, או שפשוט שוכחים, כי זה מרגיש שזה היה לפני נצח, אולי בגלל שהעונה הזאת הייתה כזאת רכבת הרים, אולי אנשים גם שוכחים שלוקח זמן להסתגל. אני רגע רוצה גם להזכיר שפעם איבדנו שחקן בשם גארף בייל והיו לנו כמה עונות שהיו כמו עונות מעבר כאלה עד שמצאנו את השלד הזה ש... שעובד לנו החלפנו את קיין ואני חושב שכאילו מאז שקיין הלך הצלחנו להשתקם, בייל סליחה, מאז שבייל הלך הצלחנו להשתקם מהעזיבה שלו רק כשהצלחנו להתארגן על אריקסן, דלה, סון, קיין, מוסא דמבלה יצרנו איזשהו שלד שהחליף אותו ועבד טוב אחד, אחד, שני השחקנים אולי הכי חשובים בשלד הזה, שגרם להתקדמות הזאת, היו שחקני רכב שהגיעו באות, באותה עונה הכי טובה שלנו, טובי ווואניאמה. כן. Mm -hmm. וזה הגיע בעונה השלישית של פוצ'טינו. אז כאילו, יש איזשהו זמן שצריך לעבור. מדברים על איזשהו אקסודוס של שחקנים שצריכים לעזוב. זה נכון, יש כל כך הרבה שחקנים, יש בעשרה, ארבעה עשרה שחקנים שצריכים לעזוב. לא, אתה לא צריך להביא את העשרה והארבע עשרה גם, צריך להביא שחקנים נקודתיים. אז שחקני הגנה, כהרכב ראשון, יכול להיות שבאמת אנחנו לא צריכים, כמו שאמרת, אבל כמחליפים למגינים אנחנו לא יכולים לשחק עם רויאל. אנחנו לא okay. יכולים לשחק עם רויאל בצד שמאל, שזה עוד יותר אבסורד, שאתה מגיע למצב הזה. אתה לא יכול להיות בלי חלוץ, אתה לא יכול להיות בלי ווינגר שמאל, אתה לא יכול להיות עם רביעת קישור, שאתה לא, לא רק שאתה לא, אנחנו בתקופות בת... שאמרנו, אנחנו לא נדע עם מי לשחק. כולם יהיו, כולם נראים כל כך טוב בקישור, ביסומה נראה טוב, שר נראה טוב, אויברג שנכנס כמחליף, נותן בדיוק את מה שצריכים, בן תנקור יחזור מפציעה, אנחנו לא נדע. אנחנו לא נדע איזה ארבעה שחקנים נשחק אם כולם יהיו כל כך טובים. אז לא, הרביעיית הקישור הזאתי, כל אחד יותר גרוע מהשני כרגע. אתה לא <אז> יודע... יודע מי לשחק, כי כולם גרועים. <laughs> אז כאילו... אתה מבין, מה שהבנתי בליברפול, במשחק זה שלמרות שמדיסון מאוד מאוד מאכזב אנחנו כנראה גם כשהוא ביכולת גרועה אנחנו לא יכולים בלעדיו הוא מוסיף איזשהו מימד שגם שהוא לא טוב עדיף את זה מאשר להיות בלעדיו כי שחקנים אחרים לא מצליחים להביא את הדבר הזה ואני חושב שכאילו הרבה יותר מריצ'רליסון מדיסון הביא הרבה דינמיות זה הזכיר את התקופה הזאת שאריקס היה גרוע וידענו כן. שהוא עוזב בינואר, ומוריניו עדיין, כשהיינו במצבי לחץ ובפיגור, מוריניו זרק אותו למגרש כי הוא הבין שיש שחקנים כאלה שגם אם הם לא במיטבם, אתה צריך אותם. הם עושים כן, משהו okay. למערך. הוא לא מפחד מלקחת את הכדור, הוא ירד לקחת את הכדור, הוא לא משנה איפה הוא, הוא... יהיה שם. הוא... הוא נותן איזשהי, אני, אבי נימני, הוא נותן איזשהו מימד יצירתי. ואני חושב שמה שאנשים צריכים להבין שלוקח זמן להכניס את הדברים האלה. בסוף, גם הרכש שאנחנו עושים, זה לא איזה רכש שהוא וואו. כולנו התרגשנו ממדיסון ושמחנו, אבל מדיסון זה שחקן שהבאנו אותו מקבוצה שירדה ליגה עונה שעברה. ואומנם הוא שחקן מאוד מאוד בולט שם, והוא שחקן, טוב, אנחנו יודעים שמדיסון הוא שחקן של תקופות. הוא נפצע, הוא לוקח לו זמן לחזור מפציעות, זה משהו שהוא לא חדש, אנחנו לא ממציאים את הגלגל, זה, זה, זה ההיסטוריה של השחקן הזה. Yeah. ואני חושב שזה גם דוגמה לעוד שחקנים, ובסוף לוקח זמן לבנות את הדבר הזה, לוקח זמן להבין מי השחקנים שאתה יכול להביא בתור גיבוי לשחקנים האלה. ראינו נגיד שלוסלסו, הוא לא באמת תחליף. זה לא עובד. <laughs> ולא יודע, ראיתי שיש כל מיני דברים מרגשים, שהוא העלה באינסטגרם, ושקוטי רומרו העלה שכזה, we need you, איזה משהו כזה. לא, אנחנו לא צריכים אותו. <laughs> השחקן מבחינתי, אחרי רויאל, הוא השחקן הבא בתור שצריך לעוף. כשנצטרך רואה... אותו, או הוא ייפצע. ברור. ו... ו... ואני חושב ש... בואו, לא יודע, מול ליברפול, כאילו, ראינו איזה וואו, מאז שהוא עלה בדקות אתה של אתה... המגרש. אתה יודע מה עצבן אותי בו? נו. <laughs> היה קטע ש... זה מדיסון, אני לא זוכר אם הוא מסר לו... או... נראה לי לוסלסו חטף כזה את הכדור, והכדור כזה פגע בלוסלסו והגיע לכיוון מדיסון, לכיוון קו החוץ, ומדיסון לא הצליח לעצור את הכדור, כי הכדור לא היה כל כך טוב. ואתה רואה את לוסלסו מרים את הידיים בעצבים. יא פאקינג, סליחה, יא פאקינג בן זונה, אתה פאקינג לוסלסו, אתה לא עשית כלום בקריירה שלך, אתה כל פעם שצריך אותך בטוטנאם אתה נפצע. אתה בא בטענות על זה שאתה לא משחק, אתה בא בטענות לכל העולם, ואתה בא בטענות למדיסון, אתה בא בטענות למישהו בקבוצה הזאת בכלל. אתה אחת הבעיות בקבוצה הזאת, אולי אחת הבעיות המרכזיות בקבוצה הזאת, כי כל פעם שצריך אותך, אתה לא נמצא שם. ברור, לוססו זה, זה הסיפור חיים שלו. הסיפור חיים של לוססו זה שחקן שמסי תופס ממנו. ושנפצע לפני המונדיאל, והיה אמור להיות מאלה שמרימים את הזה, והיה בא פצוע עם ג'ינס, כולם על, על, על מדי משחק <תסתכל> ונעליים, והוא בא עם שורץ ונעלי נייק <תסתכל> להרים את הגביע. סתכל על לוסלסו ועל מקליסטר. כן? אז זה השוואה, לוסלסו ומקליסטר. אחד גרוע, אחד שחקן אדיר, שסחב את ליברפול, שהיא קבוצה לא כל כך טובה השנה, למקום שלישי ולא רחוק ל... להיות גם ב... באליפות. שחקן נכון. ווינר, לעומת שחקן שקצת קשה אני מוותר ואני מתלונן על זה שכואב לי ברגל. זה okay, מבחינתי ההשוואה שלהם. אני חושב שאנשים צריכים להבין שאנחנו כבר שנים במלחמה מול הדפיסיט של החוסרים שלנו בסגל. ואני חושב שכבר שנים אנחנו סוחבים למלא חור. כן, אנחנו צריכים פליימקר, הבאנו פליימקר, אבל אוקיי, בואו נסתכל על קבוצות ממוצעות, כאילו בדרך כלל לפליימקר יש איזשהו... גיבוי בסגל, לנו אין אותו, ואנחנו כל פעם באיזשהו, עכשיו בסדר, קורה לפעמים שעושים רכש גרוע, יש uh, לוסלסואים ויש טנגי uh, וריצ'רליסון משחקים של אצטיין גם uh, בוכטות של כסף, uh, אפילו במונחים שלנו זה היה כאילו קצת לצאת מגדרנו, ועדיין אני אומר אין מה לעשות, זה, זה גם חלק מתהליך, עכשיו דווקא אני מקווה שבגלל שאנג' יש לו איזושהי uh, משנה סדורה כזאת וברורה אני, שוב, גם שם יכולות להיות פדיחות, ולפעמים דווקא הרכש הטוב מגיע מאיזושהי הפתעה שלא ציפית. הפתעה היא לכל מיני פאפסר כאלה, או אודוגי, שלא ידענו בדיוק מה כש... אבל אני כן כאילו, אני מסכים איתך שגם צריך לתת לו את הזמן, ולקחת את זה בפרופורציה. גם כמובן לזכור את תחילת העונה, וכן את הרגעים שבאמת ראינו כדורגל טוב, ושאפשר להוציא מהשחקנים האלה. ואני חושב שגם הרבה מזל, אתה יודע, לקלוע ברכש, לקוות שלא יהיו פציעות. אפרופו גם זה, אני רוצה להזכיר שהתחלנו את העונה עם שחקנים אחרים, עם אופציות אחרות. היה לנו, יש שחקן בשם איוון פריסיץ'. לא יודע אם אנשים זוכרים, אבל אפרופו החוסר בשחקן שיודע לעשות אחד על אחד ולתת קרוס טוב, וכאילו אמרת את הדברים האלה, אמרת פריסיץ'. כן. והוא נעלם לנו, אז אני אומר, כאילו, יש הרבה הרבה דברים שצריך לקחת בחשבון. אני מסכים. Um, זה דברים שאין לנו תשובה עליהם, אבל אני כן רוצה כאילו לתת פה איזושהי ביקורת על, uh, כאילו על N שלא יגידו שאנחנו רק מגינים עליו. Yeah. אני רוצה כאילו לעבור פה למשל על עניין של כמה נתונים שבועז נתן לנו. Uh, העונה, אנחנו עם 58 ספיגות, שהעונה שעברה היינו עם 63, לפני כן 40, 45, 47, ובעונות uh, טובות של פרוץ uh, 39, 36 ו-26. יש פה... אני לא יודע, אולי זה לא אנג', אבל משהו מ-2021, 21-22-40 ספיגות, ואז קפצנו ל-63. עוד שזו ההגעה של אמרסון רויאל, שהקפיצה פה את הספיגות, אני לא באמת יודע. פשוט אני זורק לאוויר כמה דברים. לגבי כיבושים, אז בעשרה המשחקים הראשונים כבשנו 22, אחרי זה ב-11 המשחקים הבאים כבשנו 20, וב-15 המשחקים האחרונים, אז כבשנו 27, סך הכל יש לנו 69 שערים, עונה שעברה כבשנו 70 שערים, עונה... זה תמיד סביב הכמות הממוצעת של 67, באזור ה-67 שערים, רק שבתקופה של פוצ'טינו היה בין 70 ל-80 לעונה. Mm -hmm. אז כן, יש פה גם בעיה בהגנה, יש פה גם בעיה בהתקפה, יש פה גם בעיה בקישור. ש... יש דברים, הגנה, כמו שאמרנו, זה לא פרסונלי כנראה, אבל בחלק ההתקפי זה כנראה כן בעיות פרסונליות, והקישור זה איזשהו... אז יכול להיות שהבעיה היא בהגנה, יכול להיות שהבעיה בהתקפה, אבל יכול להיות שגם הבעיה היא בקישור, באיזשהו משהו שיחבר בין כל המערכים האלה, כי כל פעם דיברנו על שמדיסון היה טוב, שלא היה את הפציעות של ואן דה ואן, שאודוגי לא הורחק, אבל בעשרה משחקים הראשונים, מי שהיה הכי בולט, מישומה היה מפלצת של כדורגל גם. בדיוק. הוא. אולי הוא הנקודה. אולי השחקן הזה שיהיה במרכז קישור, ויהיה הדקלן רייס, הרודרי, אני לא אומר שאנחנו יכולים להביא שחקנים כאלה, אבל מישהו שייתן את התפוקה הזאת, או חלק מהזמן יכול לתת כאילו את התפוקה הזאת, אפילו לא במספרים, זה יותר במה שהוא נותן מעבר לזה. אולי זה כל ההבדל. <ש> אני חושב שביסומה ספציפית, אני חושב שיש כל מיני דברים שאפשר להיכנס באנג' עליהם, ואולי באמת זה המקום. Uh, אני חושב רגע ביסומה ספציפית, אני חושב שהמשחק מול ליברפול היה באמת uh, תמצית uh, ככה, הממוצע השכיח שאנחנו רואים uh, מבישומה כל העונה. ר, יש, היו שם רגעים שראית אותו עושה דברים וואו, היה לו איזה שניים שלושה מהלכים כאלה, שכאילו טוב, כשאתה מר בפה מהספיגות הזה, כאילו אתה לא מתרגש מזה. אבל זה דברים שראינו בתחילת העונה והתלהבנו ועפנו וזה מה שנתן לו כמה משחקים ברצף כזה, תואר שחקן משחק וכאלה ו... וראית את זה לפרקים קצרים אבל יש את כל השאר הוא לא מצליח להביא את הדברים האלה בקביעות עכשיו אני לא צריך ממנו שיהיה איזה דריבלר אה, אה, מטורף יש לו, יש לו איכויות אחרות, הוא, הוא, הוא מצליח לתת מסירות סך הכל די טוב, האחוז כאילו השלמת מסירות שלו די סבבה, אבל, ההחזקת כדור שלו היא סבבה, אבל, תמיד יש כן. את ההוואילים האלה, וזה הוואים שחורים הרבה. הטעויות בצוהר זה משהו שחוזר על עצמו יותר מדי. הרגעים האלה שהוא, זה נראה כאילו קצת מוותר, זה מזכיר קצת את עיסוקו בדברים מסוימים. שהחזרה שלו להגנה היא כזאת פרווה מאוד. גם, אלה דברים אני חושב שכאילו אי אפשר להשלים איתם. כאילו או שהוא מתאפס ונותן את הנשמה, ומראה שיש לו את, ה את היכולת ואת הכושר, גם הכושר הגופני מבחינת ה... מה שהתפקיד שלו דורש. התפקיד שלו דורש הרבה לרוץ, אין מה לעשות, <תק> וגם הכושר קבלת החלטות. אז כאילו אני חושב שהוא יגיע למצב שהוא, אני לא הייתי מעיף אותו מהקבוצה, אבל אני חושב שהוא הייתי, כאילו פשוט היה הופך להיות שחקן רוטציה. אבל אני רוצה להגיד על אנג' זה משהו, שזה ממש ממש כאילו חייבים להגיד אותו, כי זה משהו שנורא הרגיז אותי, הרי היה את ה... נגיד, ארסנל? אני לא זוכר שהוא כשהוא במסיבת עיתונים אחרי המשחק אמר שהמצבים נהכים זאת לא הבעיה הגדולה. כן. כן. אני חושב שפה הוא כאילו קצת חי בסרט. כן. ברור שיש עוד בעיות, וברור, כמו שאתה אומר, הגנה רעועה היא גם הרבה פעמים תוצר של קישור רעוע, והתקפה... ובכללי, מערך מאוד התקפי שמאבד הרבה כדורים זה, זה מתכון למתפרצות ולקטסטרופות, מאור כתב על זה, אני חושב, והוא צודק. אבל אני חושב שכשאתה מסתכל על מצבים נייחים, אין לי בדיוק את הנתונים, אבל מעניין אותי כאילו איפה אנחנו במדרג של הפרמייר ליג, אנחנו כנראה קבוצה שסופגת הכי הרבה במצבים שפשר. נייחים וקרנות, כאילו קשה לי להאמין שלא. <laughs> וגם אם לא... זה לא משנה, ביחס לעצמנו... אולי, לא... רק... אולי רק הקבוצה שספגה מאה שערים, שפילד ספגה יותר, כי פשוט קל. אם אתה כן. ספג מאה שערים, כנראה יש שם <laughs> מצבים נהיים. כן. אבל אני אומר, הדברים, כש... כשיש מצבים שבהם, מה שנקרא, הבן אדם הממוצע והפשוט בבית מסתכל ואומר משהו פה לא תקין, ואומר משהו פה לא תקין, אני אומר ברמת העמידה, אני לא מסתכל על... תקשיב, אני הגעתי למצבים במשחק מול ליברפול שקרנות מפחידות אותי בטירוף. וזה לא מצב תקין. אנחנו רגילים ששחקן עושה איזה בלימה יפה, איזה חסימה, מעיף את הכדור לקרן, ויש חגיגה כזאת. ועכשיו זאת לא חגיגה. כאילו להשיג קרן, אני אומר, אולי עדיף לתת לביקר לנסות לעצור את הכדור או לתפוס או להעיף. קרן זה, זה נורא ואיום. ואני חושב שיש משהו כשאנג' אומר זאת לא הבעיה הגדולה, שאני חושב שהוא מאוד טועה. אני חושב שפה הוא, הוא, הוא נכשל בחשיבה פרקטית, כי הרבה פעמים, ה... גם אם זאת לא הבעיה ברמה המערכתית הכי גדולה, זאת בעיה שמפסידה שמפסיד, לנו משחקים ונקודות. ואתה <אח> לא יכול להתעלם מזה בצורה כזאת. זאת <אח> בעיה <אח> נקודתית שהיא קריטית, ואתה לא יכול להגיד זאת לא הבעיה הכי גדולה. זאת, זה משהו שאני הייתי מצפה לו זאת לא הבעיה הכי גדולה, אבל אנחנו עובדים על זה ולראות משהו. לא הגיוני שכל פעם התרגיל המטומטם הזה שמישהו אה, פשוט נעמד על המטר על מטר של אה, ויקריו לא הגיוני שכל פעם זה קורה מחדש וכל פעם אנחנו נופלים בזה כמו מטומטמים אז אני, <אז> אני, אני, אני אומר וזה משהו אחד אני חושב שזה משהו אחד שמראה אולי על עוד דברים שאני מקווה שאינג' הוא מודע אליהם אני מקווה שהוא יעשה גם רכש וגם עבודה עם, השח... עם הקאדר שחקנים הקיים, כי, כי חלאס. לא יכול להיות שכל הפסד שלנו, זה... זה הופך להיות תבוסה. לא יכול להיות. זה, זה בעיה רצינית שאתה... כשזה הפסד, זה הפסד להתפרקות. זה, זה, זה... זה משהו שצטרך לתת על זה... לתת את הדעת על זה, כמו שאומרים. למה ו... ספגנו בארבעת המשחקים האחרונים? ארבע... ארבע, שלוש ושתיים, לא? כן. למרות שזה הרגיש יותר, כאילו, צ'לסי הרגיש שבע. צ'לסי זה כאילו היינו קיימים, זה הרגיש הרבה יותר גרוע. כן. אבל... וגם כי הם קבוצה חרא ולא הצלחנו לעשות מולם כלום. כן, אז אתה מבין שכאילו, ה... לקחת נקודות מליברפול, לקחת מסיטי, לקחת מזה, אבל לא לקחת מפוצ'טינו לא לקחת מארטטה. שזה אם תחילת העונה היית אומר כאילו, אוקיי, אז לא נהיה טובים נגד זה, לא נהיה טובים נגד זה, אבל בוא ניקח נקודות נגד שני המאמנים ה... שני המאמנים האלו. ולא הצלחת לעשות את זה, וזה הופך את זה לעוד יותר מבאס. בטח שאחד מהם רץ לאליפות, ויכול להיות שאתה תיתן לו אליפות, כי איכשהו אנחנו ננצח את סיטי, כי זה הכי ספרסי לנצח את סיטי ככה בטעות. אתה מבין מה שמביך גם? יש מצב שפוצ'טינו בסוף העונה הולך הביתה. זה לא כזה רחוק מהמציאות, ולא הצלחנו לעשות לו כלום. הוא ילך הביתה ויהיה לו בתיק שלו, אני פתחתי לדעות עליהם את הצורה פעמיים. את האמת, בדקות הראשונות במשחק, לפני הפציעות ולפני הפנדל ולפני האדומים, בתנות דאם סטדיום באותו אוקטובר, אז לא היה לו שם סיכוי. אם היית שם את השני, אז לא היה לו שם סיכוי. זה יכול להיות הרבה יותר, ואז אז קרה מה שקרה. Uh, טוב, נראה לי נעבור קצת לשאלות, ואם אתה רוצה בינתיים, אני יכול להגיד לך את המיקום שלנו, אנחנו ספגנו 14 שערים במצבים נייחים. ואני לא יודע בדיוק איך הם מכוונים את המצבים נייחים, אם זה ישירים, אם זה כאילו, אם זה קרן קצרה ומרימים אותה, שעדיין השחקנים בתוך הרחבה, אם זה נחשב או לא, אבל 14 שערים זה מקום שישי בליגה. כאילו, הקבוצות שספגו יותר זה נוטיגם פורסט, לוטון, שפילד, ברנלי. ומשום מה אסטון ווילה גם כן. בצורך הוא ב... בחברה מאוד... כן. אז איכשהו... אנחנו איך הוא... לא רוצים להיות בה. מקום רביעי וחמישי ספגו, אחר, ספגו די הרבה <laughs> במצבים נייחים. ש... לא יודע, וילה כנראה מגלל מינקס וכאלה, אבל למרות שהם קבוצה נראה לי תקפית טובה במצבים נייחים גם. Mm -hmm. אז זה קצת מפתיע. Mm -hmm. uh, טוב, בואו נעבור לשאלות ששאלנו ולא עברתי עליהן, אז אנחנו נרוץ על זה. Yeah. אוהד ארידן שואל האם הבעיה של אנג' זה השחקנים או חוסר היכול לשנות שיטה? Mm -hmm. שאלה mm -hmm. טובה. יש לזה כזה שילוב, לא? גם וגם, כן. כאילו אין לו את השחקנים כדי לשנות שיטה כנראה. או שאין לו את השחקנים כדי להמש... להחזיק את השיטה הזאת באופן ממושך. גם, גם כנראה. כן. אני חושב שהתשובה הזאת נצטרך לדעת שנה הבאה. שהוא יקבל את הרכש שהוא, עוד רכש שהוא רוצה. ואז יהיה לו את האפשרות לעשות את השינויים, ונראה בכלל אם הוא משנה. זהו, אז פה, פה אני חושב שגם חשוב להכניס למשוואה הזאת גם את ההנהלה. אגב, לפני, כי... שנת, לפני זה, עוד פעם, אני אלך קצת אחורה, הוא יודע לשנות. הוא שיחק uh, גם בנבחרת אוסטרליה עם שלושה בלמים, גם באוסטרליה הוא שיחק עם שלושה בלמים, אז הוא כן מסוגל לשנות. אני לא רואה אותו פותח, נגיד, עם שני חלוצים, לא שיש לנו את זה, אבל uh, כן מסוגל לעשות uh, שינויים, ו... כאילו תחת המעטפת של הכדורגל, הסגלון הזה שלו עם הסגלון התקפי. אתה את יכול את להמשיך. אני, אני חושב שלמשוואה צריך להוסיף את ההנהלה. כי אני <אח> חושב שיש משהו, יש לי לפחות, אני במין תחושה של מאני טיים כזה, שאם עכשיו לא יקרה אז לא יקרה אף פעם. לאור הדוחות הפיננסיים שנחשפנו אליהם לפני חודש בערך, חודש וחצי, שזה לא חידש לנו הרבה, אבל זה נתן לנו עוד גושפנקה לזה שאנחנו קבוצה שמכניסה כסף ומכניסה טוב ויודעת להרוויח ואני יודע שיש הרבה דיבורים על איזה בית מלון שאנג'ה... שלוי, סליחה, מתכנן וכולי אבל אני חושב שהרבה ממה שנראה בין היתר, מה שנרצה לראות תלוי בכמה לוי וההנהלה יצליחו לפתוח את הכיס אין, אין דרך אחרת, אני לא חושב שנוכל בליגה כמו הפרמייר ליג להמשיך לקוות שנקנה אה, שחקנים אה, בינוניים ולהוציא מהם. אתה חייב גם שחקנים שהם כבר מוכחים, שהם חזקים, שהם מציבים, בלי זה זה... אנחנו פשוט נראה עוד ממה שאנחנו רואים בשנים האחרונות. אסכים מאוד, זה לא... זה כל פעם אנחנו מדברים על זה. חייב להשקיע כדי לה... להצליח. זה באמת לא יכול לעבוד אחרת. Uh, מאור הראל uh, שואל, מה דעתנו על התגובה, זה כבר עברו כמה שבועות מהדבר הזה. Uh, שרק דייר דיבר על האימונים, שאין אימונים טקטיים, ופוסטקוגלו ענה לו, אם אתה מדבר על מה אנחנו עושים באימונים, אם אנחנו רק עומדים ו-standard, וחושבים על איך לעצור את היריבים, אז לא, אנחנו לא עושים את זה. אז הוא שואל אותנו, מה דעתנו על זה? דבר ראשון, למה שמאמן יגיד לתקשורת בדיוק מה הוא עושה באימונים? זה דבר ראשון, כאילו, נראה לי קצת אה, מיותר להגיד דבר כזה. אה, ואריק דייר יכול ללכת, אה, מבחינתי, לראות את, אה, את הבובות מסתובבות בכיכר במינכן, שכל שעה עושות את התערוכה שם של תיאטרון בובות כזה, עם מוזיקה נחמדה, ולא מעניין אותי מה אריק דייר אומר. לא, ארג... אני חושב שהתשובה היא בגוף השואל, מה שנקרא. אריק דייר? כן, ואני חושב שכאילו, נראה לי ראינו את הבור בהגנה שהיה להם מול ריאל מדריד, כאילו, בסדר, ש... שילך לפינה שלו ו... יכול להיות שאריק דייר לא מבין מה זה עבודה טקטית. גם יכול להיות, אני לא יודע. אבל למה שמאמן יגיד, כאילו, יענה דבר ראשון לשחקן, או עדיין שייך לנו, אני כבר לא סגור אם הוא שייך לנו או שהוא נמכר. אני חושב שהוא שייך לנו, אבל בגלל כמות הופעות, אני לא זוכר כן. מה, יש לזה מחויבות כאילו לרכש, כן. כאילו אז נראה לי שהוא די שלהם, אבל רשמית הוא נחשב מושאל עדיין. ואז למה דבר ראשון להתייחס לזה? למה שהוא התייחס לאריק דייר? דבר שני, אני לא יודע מה כל הציטוט. זה סבבה, זה עשו את זה ציטוט כדי לעשות איזה קליק בייט. יכול להיות שהיה אומר אחרי זה משהו, זה כמו עניין עם המצבים הנייחים. כי הציטוט <אז> המלא של המצבים הנייחים היה... זה לא שאני לא חושב שזה, שזה בעיה, אני לא חושב שזה הבעיה הכי מרכזית שלנו, כי יש עוד הרבה בעיות נוספות. שזה עושה את זה, בס... כן. שם את זה במסגרת אחרת. אז, אז... רגע, גם יכול להיות שדייר היה עסוק באינסטלציה באותו זמן, <laughs> כבר הבינו שהוא <laughs> לא בתוכניות, אז uh, ניצלו <laughs> את הכוח אדם לדברים מועילים יותר. כן. <laughs> עוד היה אומר, אני לא מבין איך מאמן שהמים שם באסלאם מסתובבים הפוך, איך הוא יכול <laughs> להעביר uh, אימון <laughs> טקטי. <laughs> אז אני לא יודע, מאור, אני צריך, אני לא, לא הייתי מתייחס יותר מדי לפרסום כזה, אין לי בעיה עם מה שהוא אמר, יש לי בעיות עם דברים אחרים שהוא אומר. <laughs> טוב, נעבור לכמה שאלות מהפייסבוק. כפיר וילנסקי שואל, האם אודוגי היה כל כך חיוני שבילדיו הכל קורס? <laughs> אני חושב שהתחליף זאת הסיבה. כן. <laughs> <laughs> כאילו, זה לא שהאודוגי, הסתדרנו בלי אודוגי. היה שם אבל את נגיד בן דייוויס. עכשיו, יש לך את אה, רויאל, וזה נראה הרבה יותר גרוע. אה, כן, אני, אני מסכים. גם ננצל את ההזנות האלה להשמיע איזה משהו שאני חושב יואב, כאילו, ציין את זה באיזושהי הזדמנות, אה, שאולי יש אפשרות, כאילו, הייתה אולי אפשרות לשחק עם הדבר הזה קצת אה, בצורה יעילה יותר. כאילו, אני חושב שהוא, אם אני זוכר נכון, תקן אותי, הוא הציע לשים את אה, מיקי בשמאל, כן. ואז לתת לדרגוזין להיות אה, אה, באמצע, אני חושב שזאת אופציה אחת. ראינו את זה עם יאן, שנתן לנו משחקים באגף שמאל, כמגן שמאלי, משחקים מאוד טובים, תוצאות מאוד יפות, דורטמונד, ליגת האלופות, בתור דוגמה, <אח> ואני חושב שיש עוד אפשרויות, הבנו שרויאל זה לא זה. בוא נגיד שאנחנו נראה ביום, יש יום שבת נראה לי משחק, לא שאני רוצה לזכור שיש משחק ביום שבת, אבל נראה אם ונדבן יהיה בשמאל, ולא יהיה לנו יותר גושים באמצע. אם, כאילו, <אח> אם... סקיפ. <אח> בוא נגיד אם כדי לראות אם המאמן לומד, בוא נראה ביום שבת תהיה לנו תשובה. אפילו לא יודע באיזה שעה זה. ונגיד מי? נראה לי ברנלי. נראה שאנחנו ברנלי בחמש. אוקיי, כן, בוא נראה. כן, ברנלי בחמש. בטח נהיה בחגיגה אנגלית, אנחנו כבר לא מעניינים. לא. טרלן עליי ומעלה את התמונה של ביט כאילו שני כפתורים כאלה ואתה צריך לחרוץ עם לה, לנצח את סיטי ולעזור ל... כדי להגיע לצ'מפיינס ליג זה כבר לא רלוונטי כי אנחנו לא נגיע לשם ולעזור לארסנל לזכות באליפות או להפסיד לסיטי ולא לתת לארסנל לזכות באליפות אני חושב שגם אם זה היה עדיין רלוונטי ליגת אלופות הייתי מעדיף להפסיד לסיטי. בכל <אז> כן. שי אסדי, באיזה שלב עברנו מלשמוח כשיש היום משחק של טוטנאם להעצב מכך. ארסנל? כן יש מצב. כאילו אני אומר... חושב שלפני ארסנל הייתה התרגשות אחריה כבר פחות. כן. כאילו אפילו אחרי ה-4-0 נגד ניוקאסל אמרת אוקיי זה המשחק אני פה ואמרתי שזה המשחק שאני מצפה כדי לראות את ה-Bounce Back. כן גם הייתה <אח> הפסקה ארוכה. כן. Uh, וגם הוא, הוא מדבר על uh, סקי, אחד העמודים של טוטנאם שכתב שסקיפ צריך להיות מגן שמאלי, אז דיברנו, mm -hmm. על אני, דיברנו על זה. ואני, דיברנו על זה כבר. ואלון פרס פה, אני רואה, עם טנטרום של שאלות. אני <laughs> נותן פה שלוש שאלות, בוא נתחיל. גידו. <gido>. Uh, עברו כמעט 42 שעות מהמשחק, אבל uh, מי סופר. ואמרסון רויאל עדיין לא העלה אף סטורי. הוא חושש. האם עורך הוידאו שלו צריך לחפש עבודה חדשה? אבל אני לא מבין את השאלה אלון, עורך הווידאו שלו זה רויאל. הוא בטוח צריך לקוו... יש לו זמן להיות עורך וידאו. העבודה החדשה שהוא צריך למצוא זה כשחקן כדורגל, הוא לא יהיה שחקן כדורגל. אז יש לא, לו עכשיו הרבה זמן. לא אבל, התחלנו טפות בלחפש נקודות אור, אז יכול להיות שאמרסון רויאל התבגר קצת, ומגן חובה הוא עלה לכיתה א'. יכול <laughs> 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 להיות. <laughs> עכשיו זה כבר לא סטורי, זה יש לו שם... אולי זה משהו אחר, אולי זה בטיקטוק, וזה לא סטורי שם. אז אלון, לך לטיקטוק, אולי תמצא שם. שאלה נוספת של אלון, כמו שאמרתי, יש פה שלוש שאלות שלו. האם הגענו לשלב הזה בעונה, שאנג' יכול לנוח קצת בבית ולתת למייסון לנהל כמה משחקים? <laughs> <laughs> זה חלום של כמה אנשים פה, אני חושב, שרוצים okay. לראות את uh, אנג' בבית, ואת מייסון, שמביא משחקים כל כך טובים, מנהל אותם. האמת, אם יש דרך שנבטיח, שנבטיח הפסד לסיטי, זה אם מייסון ינהל את המשחק. לא? כן, okay, כן. לא. Okay. אבל לא להביא את סטליני, כי סטליני יודע לנצח את סיטי. <laughs> וואו. את האמת, יש מצב שאנג'ו, המאמן הראשון מזה, לא, לא ספרתי, אבל מזה 20 שנה בערך, שלא ינצח את סיטי. וזאת תהיה הפעם הראשונה שנעשה סטטיסטיקה שלילית ונודה לו על זה. כן. Okay. אני לא מבין כאילו מה כולם רוצים להעיף את אנד, שאתם, הוא כל כך לא טוב נגד קבוצות גדולות, אז הנה זה בדיוק מה שאנחנו רוצים, שיפסיד לסיטי. עכשיו אתם רוצים להעיף אותו? כן, זה גם לא מדויק. כאילו בתחילת העונה הוא נתן הופעות לא רעות. לא, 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 אבל אתה לא מדבר על העשרה משחקים הראשונים. לא. אתה יודע מה זה? אני, סוף הפרק, אף אחד לא מקשיב. You need to educate yourself. אני בטוח שאתה מבין לאיזה רפרנס אני מתכוון. זה, האונה, זה לא התחיל ב... זה התחיל ב-48. כן, זה התחיל כן. התחיל בנחבה. כן. <laughs> וואו, טוב, טוב <laughs> אז מסכן אנג', אז אין שיגיד, זה לא התחיל ב באוקטובר, זה התחיל כן. ב... <laughs> איפה יגיד שזה התחיל? בנונו? <laughs> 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 בהגעה של רויאל. ושאלה אחרונה, לאור היכולת הגרועה ובעיקר לקראת המשחק מול סיטי, אני חושב שאפשר לנסות דברים חדשים, כמו סקיפ ורויאל בלמים, וחיל חלוץ ביקום סון, מה דעתכם? אני אומר, למה לעצור שם? ויקריו בתקופה לא טובה. רישר לסון חלוץ, אה, שוער, למה לא? הוא גם טוב בליפול. אה? אז כאילו זינוקים וזה ילך לו טוב. הנה. אני גם רוצה ללכת עוד יותר מזה, למה חיל? למה חיל? <אח> יש לו את הכלבים שלו, בוא כאילו, שיעלה <laughs> איתם עם הרצועה וכאילו. <laughs> ואולי גם מנור יעלה על כיסא גלגלים. יכול להיות שגם נראה משהו יותר טוב במה שג'ונסון נתן לנו את... לפני יומיים. <laughs> אגב, צריך לדבר קצת, אנחנו לא, לא ניכנס לזה עכשיו, אבל ג'ונסון במת... המתפרצות שלנו נגד ליברפול, היה משהו של ועדת חקירה. כן. סון, ג'ונסון, כאילו, מתפרצות של שלוש על שתיים, ופשוט כל פעם לוקחים את ההחלטה הלא נכונה, והולכים אחורה, ומאבדים, זה... זה... זה משהו שכאילו... זה לא רק, זה כל כך הרבה דברים. זה לא, רך, לא כדי... כן. בהגזמה ובשורה התחתונה, כשהם במתפרצות, ההגנה שלנו הייתה צריכה לעבוד קשה, לפעמים חלקם לא עבדו בכלל, והם לא היו צריכים לעבוד כי פשוט עשינו להם חיים קלים. זה הרגיש כאילו יש שלושה, ארבעה סיסוקו שרצים למתפרצת. כן. וכאילו, כל מה שהם צריכים לעשות זה... שמור אותו, שמור אותו, רק תעמוד. אה, הנה, איבד את הכדור. אגב, סיסוקו, הביתה שם של ביסומה לשמיים, זה היה קלאסי. כן, יש מצב שבקצב הזה אנחנו נריץ את התיאוריה באמת, שכמו שאמרת, סיסוקו זה ביסומה. וואו, יפה. רק חסר נגיעת יד. זה יגיע. כן. טוב, נראה לי סיימנו את השאלות, וסיימנו את הפרק הזה. אז יום שבת, יש לנו שבת את ברנלי, ואז בשלישי, במוצאי יום העצמאות, שזה יום, שזה בעיה, זה יום, יום טוב ל... בעצם אנחנו טובים בערב יום העצמאות. אז זה כן. מוצא יום העצמאות, את המשחק הכי חשוב של ארסנל העונה, אנחנו נגד סיטי, בעשר, ויום ראשון אחרי זה, זה נגמר את העונה. שעה טובה. כן, איזה קטע. איזה כיף. אז, ואז נוכל להתחיל לעשות פרקים של פגרה, ולדבר על רכש, וכל הכיף הזה. ולהשלות את עצמנו שוב, ולהתרגש מחדש, ולהתאכזב מחדש, ולהתאכזב שוב, ועוד פעם להתאכזב. כן, צריך, כמו הממים האלה של הגלגל, ש... מה זה להיות אוהד טוטנאום. כן. Uh, טוב, אז חנון, תודה שהצטרפת אליי בצהריים אלו. ו... תודה לך. וכל מי ש... מה שאמרתי, מי שרוצה להתווכח איתי על אנג' תכתבו לי, אם יש לכם מיקרופון טוב, שיעבור פה את, ה... את האיכות, שיהיה איכות סביר... סבירה, אז יאללה. אני מוריד את הכפפות, אני מתאמן כבר על לאגרוף תאילנדי, אני עושה אה... ג'ו ג'יצו עם, לא יודע מה, עם הסוואקוטו. <עש> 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 בואו, בואו, תכתבו לי. אז שוב פעם, תודה חנן, ויאללה ביי.